ברכה לכולם וערב שבת שלום, מגיה שחורה, כישופים, עין הרע, זה שם המשחק בדור שלנו, שכל הפרוצות, כל הגבולות הם פרוצים ביותר, שריפת ציפורניים, קשירת בגדים, קשירתם של שרוכים, וכל מיני דברים אחרים, קפה, תה, וגם אפילו שמן. מה עלינו לעשות כנגד זה? הדבר הראשון, ומה שאמר לנו הנביא מיכה, בסוף סוף מיכה פרק ד', כי מה השם אלוקיך של מיכה? עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם השם אלוקיך. לא צריך לשתף אף אחד בחשבון הבנק שלך, כמה אתה מוצלח, כמה אתה יפה, כמה ילדיך יפים, חתיכים, מוצלחים, חכמים, כמה זוגים שלך מסליחה, כמה אהבה יש לך, תשמור את הדברים אל עצמך. לא אמרתי לא להמשיך לעשות, תמשיך לעשות, אבל בהצנע לכת מאותם עיניים זרות שמקלקלות ומשחיתות כל דבר טוב. זו הדרך הנכונה, זו התחילת הדרך, יש עוד הרבה, אתם יכולים להסתכל ולעיין בספרי, זו הסודד נשמה גם בדבר הזה. כולכם ערב שבת שלום.